של תחום המוזיקה בתוכנית קרב היא לחשוף את התלמידים למדיום המוזיקה האומנותית בצורה איכותית. כאן במזכרת בתיה זה בא לידי ביטוי בצורה המיטבית והרחבה ביותר. יחד עם השותפים שלנו, מחלקת החינוך במועצה המקומית מזכרת בתיה, אנו מקדמים תוכניות ייחודיות ואיכותיות. תעשה ככה, מה יצא לה? זה יצא לה אף מזייף, כי אני רואה שיש פה שני חורים במצלח. ויש המון ביטחון בזה שילד עומד עם קבוצה שלמה והוא עומד על במה. מאשר שהוא לבד, זה נורא מפחיד. זה גם הביטחון הזה, וגם בעצם זה שיש לך משהו שאתה יכול סתם לנגן איתו בשעות הפנאי. סינקופה מנגנים על הגוף לפעמים, וגם על דליים עם מקלות, ולפעמים גם על כיסאות. מודה לך, יש עוד משהו שאת רוצה להגיד? שכבי סינקופה. אני מנגן מתחילת השנה. אני יכול לנגן שיר שלם אם מישהו ישיר לי את הצלילים, גם אם אני לא אראה אותו. אם מישהו ישיר לי את הצלילים, אני אוכל לנגן שיר שלם. לימודי המוזיקה הם בעיניי אחד מעמודי התווך של החינוך של ילדים. אני רואה בחינוך של ילדים לא רק הקניית ידע, לא רק לימודי מתמטיקה ועברית. אני חושב שמה שאנחנו מלמדים אותם, כישורי החיים, כישורי הרגש, זה דברים הרבה יותר חשובים מהידע. אנחנו מלמדים אותם מגיל 3 במסגרת קרן קרב, עד שאנחנו משחררים אותם לחיים, קרי לסוף כיתה י"ב.